שבעת המינים הם סמל לפוריותה של הארץ. בגליל מגדלים מין נוסף, הזעתר או האזוב המקראי מן התנ"ך. צמח תבלין נדיר בין אלפי שנים. הזעתר הוא צמח בר שגדל בארץ ישראל, רק בארץ ישראל, זה מה שמיוחד בו. הוא גדל בעיקר בערי הגליל וירושלים, והצמח הזה הוא בעצם המאכל הלאומי של הערבים, כאשר הערבים משתמשים בזעתר בשתי צורות. בעלים, ווארק בערבית, הם עושים תה נגד כאב בטן וחיטוי של הקיבה, הוא צמח מרפא ממדרגה ראשונה, והשימוש העיקרי שלו, הם מכינים מהתערובת של הזעתר את הפיתות עם הזעתר, והפיתות עם הזעתר זה האוכל הלאומי שלהם. הייחוד במפעל שלנו הוא הרעיון להפוך את הפוטנציאל של צמחי התבלין שגדלים בארץ לענף כלכלי. לשם כך מצאנו מספר צמחי תבלין שגדלים רק בארץ, כמו האזוב, הזוטה. למדנו לגדל אותם, לעבד אותם בטכנולוגיה ייחודית, והיום אנחנו מנסים לשווק אותם בארץ ובכל העולם בתור האוכל הישראלי. זה הדבר, הטעם של הארץ, הטעם של התנ"ך. אנחנו למדנו משכנינו הערביים איך מכינים את התערובת הייחודית של הזעתר, וכיום אנחנו מוכרים גם לערבים בארץ כמויות גדולות של זעתר. הרעיון המשוגע שלנו הוא בעצם ליצור אוכל ישראלי מקורי. כי חשבנו שבעצם כל מדינה הייתה רוצה שיהיה לה איזשהו משהו שאפשר להצביע שזה מה שמייחד אותה. ואנחנו רואים במוצר של הזיתים עם הזעתר ובפיתות עם הזעתר ובסוכריות זעתר בעצם התחלה של סיפור של אוכל ישראלי. וכמו שהיה בן יהודה שרצה לחדש שפה עברית, כך אנחנו רוצים לחדש בעצם את האוכל התנ"כי העתיק. סרטים המוקרנים בטיסות אל על.